שלום, קוראים לי שרי. ומאז שאני זוכרת, השירותים שהעירייה מעניקה לי ולתושבים היו בינוניים. אברהם, יש לך 60 שניות לספר לי איך אתה הולך לשנות את זה. אברהם, אתה מוכן? כן. גו. אז יש תפיסת שירות מתקדמת, ששמה דגש מיוחד על חוויית השירות לתושב בכל תחומי פעילות העירייה. אכפיף את אגף השירות והמוקד העירוני ישירות אליי. אלווה ואחנוך אישית ומקרוב על בסיס יומי את כל תהליכי השירות לתושב. אחזק ואתמרץ נותני שירות הפועלים בקו ראשון מול התושבים. לפתח תרבות של שיתוף ציבור והוודא אישית שכל החלטה מיושמת באופן אפקטיבי תוך שיתוף משתמשי הקצה והבנה מרבית של צורכי וציפיות התושבים. 30. מחלקות העירייה ימדדו על מתן מענה טלפוני ונקיים משאבי שביעות רצון תקופתיים. אחזיר לרמלה והנגיש את יחידת תרבות הדיור לתושבים. אפעל מול משרדי ממשלה במוסדות לשיפור וייעול מתמיד של שירותי קופות החולים, דואר, תחבורה ציבורית ועוד. המצלמות העירוניות נועדו לשרת את התושבים, והמידע הוא שלכם. יש חוקיות לשימוש במידע. אנגיש לכם את המידע על ידי נוהל פשוט ונגיש. אקדם שיתופי פעולה בין העירייה, התושבים ובעלי העסקים להחזקת וניקיון המרחבים הציבוריים שבאחריותם. תודה רבה.